piaci, tu mi piaci, bella, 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 bambina, dammi un bacio, mille baci, bella, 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 bambina, ti fai sempre... Ehi, hey, Carlo, la sacca! Bambina, non c'è amore senza baci, non so baci senza amore, oh, oh, oh. קפינו, איך אתה מתקדם בהצלת בני? הבן שלך, הבן שלך עכשיו במקום מבטחים, אבל אתה אדוני בסכנה. אתה בסכנה נוראית. מה לא הייתי נותן שתהיה עכשיו נעול על בריח בביתך? מדוע? כי ברגע זה ממש בכל מקום מחפשים לרצוח אותך, אדוני. אותי? מי? האח של הבחורה שאותה והוא התחתן איתה. הוא חושב שתוכניתך להשכיב במיטת הכלולות ששמורה לאחותו תצליח. הוא נחוש בדעתו לנקום בך כך, לשלם בחייך. בכבוד משפחתו. ברגע זה ממש, כל החברים שלו, בריונים לא יותר קטנים ממנו, חוקרים כל אדם בעיר הזאת. אני בעצמי ראיתי קבוצת חיילים, כולם חברים שלי, מחטיפים מכות, חוקרים אנשים, ומטילים מצור על כל הדרכים המובילות לבית שלך, ושלא תוכל לצעוד צעד אחד ימינה או שמאלה, בלי ליפול ישר לידיים שלהם. אוס קפינו שלי, יקר שלי, מה אני עושה? טוב, אני לא יודע, נכון? זה מצב מצחיק. יש לי! יש לי דרך להציל אותך! אבל קודם כל, אתה חייב להיכנס לתוך השק הזה. לא. אוי, אלוהים! לא! ייכנס, ייכנס, אדוני מהר! תעזור, אני מהר! ייכנס, אדוני מהר! יופי, יופי, עכשיו שאתה בפנים, כל מה שאתה צריך לעשות זה להגיע עד התחתית. רגע, רגע, רגע. אוקיי, אני בתחתית, אבל נורא בסדר. אוי, ייכנס, ייכנס, אדוני! אל תוציא הגה, אל תזוז, יקרה מה שיקרה. כדי שאני אוכל להרים אותך, מבין? כאילו את החבילה. לשאת אותך בין כל האיבים שלך, בחזרה לבית שלך. שם אוכל להתבצר כהוגן, ולטלפן למשטרה. רעיון מוכרי. אוי, ייכנס, ייכנס, אדוני! ואל תוציא הגה, אל תזוז, יקרה מה שיקרה. הנה, בא לך לי פרסוף שאין ממנו כבר למדתי. אל תזוז, אל תוציא הגה. על ראש מת אחד! אוהי! יצרו בני יבשת! מי יכול בני בליעל לומר לי שון רגל מעץ איפה למצוא את השודד הזה? ג'רונט! מה אתה חושב על זה, טוגי? ג'רונט, ג'רונט, ג'רונט מטומטם, סוד עובד! היי, אתה שם! תגיד לי איפה למצוא את הג'רונטה הזה ואני נותן לך בועצה טוטוטוטוטו, ספינה צהב אני אתן לך אדוני, אדוני, אתה מחפש את ידידי הטוב סניור ג'רונטה היי, ניחשת בשביל להרוג אותו לקרור אותו לתלות אותו לעמוד הכי גבוה לנקר אותו למוות עם הטוגי שלי ג'רונטה, ג'רונטה, ג'רונטה מטומטם, ג'רונטה חמור יעזור לבה! שאני מפחלץ אותך! היי, אתה שם! אתה לא במקרה מן החבורה שלו, אה? כן, אדוני, מאוד נעימה לו, מה אסור? אז תמסור לו את זה ממני! נושא כלים שלו! ותגיד לו שכשאני אמצא אותו, הוא יהפוך למטמון הפרטי שלי! אם הפיראט עושה למדמון הפרטי שלו, קובר אותו. אז עכשיו אני מסתלק. לפרוס! סוס, סוס, סוס. עוגן! אוהי! שודי, שודי, ספינתי, אל בין העננים. אז היית צריך לזוז קצת ולקבל את כל המכות בשלמותם. ייכנס, ייכנס, אדוני מהר, ייכנס, ואל תוציא הגה, אל תזוז, יקרה מה שיקרה. הנה בא אחד עם פרצוף של יפני נוראי, ייכנס.
יש מזזי בסקי? סקי קקי? אז ניתן לו זבן קראטה ישר לסקי. וואי! אה! שביתה!